سهلاً اسمي ميخال أنا دليلة في سينا وفي مصر في كتير سنة אני חושבת שמצרים היא ערס התרבות המערבית בכלל. היא אחת התרבויות הכי עתיקות בעולם. הטיול היה נהדר. קשה מאוד לבחור מה היה הכי טוב שם, כי כל המקומות היו מדהימים. מצרים מדהימה. מדהימה מבחינת היסטוריה, קודם כל. כמו שאמרת, פירמידות וספינקס. וואו. שבאיפה זה היה העגלות האלו שקצת מזכירות את אירופה הישנה, אבל זה הצירוף של אירופה הישנה עם מצרים החדשה הייתה נהדרת. גם העוצמה של המבנים, של כל מה ש... הוא פשוט לא יאומן, שהבולט ביניהם בעיניי זה אבו סימבל. להסתובב בקהיר, באמת, זה מרגש. Traveling down the Nile, the silence of the Nile, our lectures on the deck at sunset. I have to say, I absolutely love this. המצרי הזה הנחמד הוא מאוד חתיך, והייתי צריכה להסתלם לידו. גולפי מסר תלת מרואט, פי 88, 99 ו-2000. בנסבה לי כישראליה ויהודיה, אחד לאשיה المثيره كانت زيارة المعابد اليهودية الكنائس اليهودية في القاهرة وفي اسكندرية بسنة 2000 كشادي بكتاهي اتبكتنا لصوت عبودة بجيوغرافيا على خط من مدينة المזרخ التخون وأنا بخرتي بمصرين وكتبت كخ عشان يتر متمد اني سكران لفكر بمصرين وليروت كل المكومات شاليهم قراتي وبموحد افكر بالبيراميدات وبسفينكس והמשפט הזה, אני מאמין שנגע ללב מאוד להורים שלי, והחליטו באמת חודש למאחר מכן, הם לקחו אותי על מטוס, ישר לקהיר, הספינקס והפירמידות, על מאכלים שאפילו אכלנו שם, את הקושרי ואת הטעמיה. ויש כאן סתם צילום באמת מהמפגש, מהטיול האחרון בסיני, שזה סנטה קטרינה, שזה אחד באמת המנזרים הכי עתיקים בעולם, בעצם כמעט מהאזור הזה בעצם מתחילה התרבות המערבית באיזשהו אופן לשלוח באמת זרועות ושורשים. זה היה בשבילי חוויה מאוד מאוד משמעותית לבקר במקום הזה. אנחנו פה תמונה קבוצתית באבו סימבל. הרבה חומות נופלות כשאנשים מתחילים להכיר אנשים. שהעם המצרי זה עם חם, והם השכנים שלנו, ואני מרגישה שזה השכנים שלנו, כי אנחנו אוהבים אותו אוכל, את המוזיקה, אותה שפה כמעט. המצרים עם מקסים, עם נחמד, עם שמח. הסתובבנו בשוק, מדברים עברית בקולי קולות, רק חיבקו אותנו מכל מקום, רק כיבדו אותנו בכל מיני תה ועוגיות ומה לא. לכל מי שאמרנו מאיפה שאנחנו, קיבלו אותנו במאור פנים. ירדנו וטיילנו שם בחנויות, ונכנסנו לאיזו חנות לקנות מציאות, והוא שאל מאיפה אנחנו, וברגע שאמרנו שאנחנו מישראל, הוא כל כך התרגש והתלהב שנתן לכל אחת מאיתנו איזו מתנה קטנה מהחנות. היה לי סיפור פעם שאחד המטיילים התייבש, והמאבטח המצרי ליווה אותו שעתיים ברגל עד לבית חולים, וקנה לו שם חצי חנות אישית מהכסף שלו, של שתייה וממתקים. ודרך אגב, המצרים גם אמרו לנו, תספרו לכולם, אנחנו מאוד אוהבים אתכם. הקשר זה של שכנות טובה, ומאוד מאוד הייתי רוצה לראות את המצרים מטיילים בתל אביב. גם אנחנו עם שרוצה שלום בסך הכל, ורוצה שכנות טובה.